שמעתי כף. מהו רע אצל אוהבי השם? כך כתוב בתהילים צדיק זין, פסוק י', אוהבי השם שנאו רע. וגומר, מיד רשעים יצילים. ביקשה, שם על הסולם, איזה קשר יש בין שנאו רע למיד רשעים יצילים? מה הקשר? בכדי להבין זה צריכים להקדים מאמר חזן. לא עברי אלמה, לא נברא העולם, אלא לרשעים גמורים או לצדיקים גמורים, כך אומרים חזן. והקשה, בשביל רשעים גמורים כדאי לברור, בשביל צדיקים שאינם גמורים לא כדאי. הרי צדיקים שאינם גמורים הם במדרגה יותר גבוהה מאשר רשעים גמורים. אז למה בשביל רשעים גמורים כן כדאי לברור, ובשביל צדיקים שאינם גמורים לא כדאי לברור? רק בשביל צדיקים גמורים או רשעים גמורים? תמשיך. וישיב. שמצד השם, מצד העליון, אין שום דבר בעולם שיהיו לו בית משמעויות. אלא זה רק מצד המקבלים. היינו לפי הרגשת המקבלים, יש בית משמעויות לדבר. זאת אומרת, או שהם מרגישים טעם טוב בעולם, או שהם מרגישים טעם רע ומר בעולם. משום שכל פעולה שעושים, חושבים מראש כשעושים אותה, כי לא עושים שום פעולה בלי מטרה. או שרוצים להטיב את מצבו הקיים, או להרע למישהו. אבל דברים של מה בכך אינם ראויים לפועל בלי תכלית. לכן המקבלים את דרכי הנהגת השם בעולם, תלוי איך שהם מרגישים. וכפי זה הם קובעים, או שזה טוב או רע. אם אני מרגיש מהדבר טוב, זה טוב. אם אני מרגיש מהדבר רע, זה רע. זה רע בעיני ההרגשה, אחד שאני מצוי. יכול להיות שבעיני השכל אני מבין שהכל הוא טוב מאוד. אבל השאלה איפה אני מצוי מבחינת הרגש. ומשום זה אוהבי השם, שמבינים שתכלית הבריאה הייתה כדי להיטיב לנברם. ובכדי שיבואו להרגיש את זה, הם מבינים שזה מתקבל דווקא על ידי דבקות והתקרבות להשם. לכן אם הם מרגישים איזו התרחקות מצד השם, זה נקרא אצלהם רע. ובמצב כזה הוא מחזיק את עצמו לרשע. האדם, כאשר הוא מרגיש רע, במיוחד מהאמת, אז הוא מחזיק את עצמו רשע. כי מצב הביניים אינו במציאות. זה כמו ששואלים אותך, אתה ראית את חבר שלך או לא ראית אותו? או שראית אותו או שלא ראית אותו. אתה אומר, אתמול הייתי במשימה. ראיתי את החבר שלי או לא ראיתי? או ראיתי או לא ראיתי. מה זה, ראיתי אותו קצת? אם ראיתי אותו קצת, ראיתי, היה שם.
אותו דבר במציאות הבורא, היינו, או שמרגיש את מציאות השם והשגחתו יתברך, שהיא כולה השגחה של הטבה, או חד ושלום, שנדמה לעיניו כי ארץ ניתנה, הרצון ניתנה בידי רשע. כיוון שמרגיש בעצמו שהוא איש אמת, מה זה איש אמת? שאינו יכול לומר לעצמו שהוא מרגיש טוב אם אינו מרגיש טוב. כי הוא איש אמת, הוא לא משקר לעצמו. אומר, אני באמת לא מרגיש טוב. מניח תפילין אומר, אני לא מרגיש טוב. עוזר לחברו, רואה שהוא לא מרגיש טוב מזה. אז מיד הוא מתחיל לצעוק להשם, שירחם עליו ויוציאו מרשת הסתרה אחרה ומכל המחשבות הזרות. ולכן הוא מרגיש ומשים עצמו כרשע. וכיוון שהוא צועק מבחינת האמת הנקרא סינורה, או עלי השם סינורה, אז השם שומע את תפילתו. וזה פירוש קרוב השם לכל קוריו, לכל אשר יקראו באמת, ואז מיד רשעים יצילם. איך הוא מציל אותם? נותן להם אמונה. וכל זמן שהוא לא מרגיש את אמיתות מצבו, היינו את שיעור הרע שלו במידה מספקת שתעורר אותו לצעוק להשם. כי הוא לא מרגיש שזה כל כך גרוע, אז אני קצת אנוכי, מה יכול להיות? כולם אנוכים בעולם. אבל אם יש לו רצון גדול להידבק בבורא, ויודע שזהו המפריע לו להידבק בבורא, אז הוא מרגיש את עצמו רע, כי זאת האמת מבחינתו, להתקרב לבורא. ואז הוא צועק להשם. לכן הוא צריך שיעור רק שלו כזה, כמה הוא צריך לראות שהוא רחוק מהשם, במידה הגדולה ביותר, כדי שיוכל לצעוק אל השם. לרוב יסוריו שהוא מרגיש עם הכרת הרע שלו. אך עדיין אינו ראוי להיבשע, מטעם שלא גילה את הכלי לשמיעת התפילה. שנקרא מאום כדליבה. שהוא חושב שעדיין יש לו קצת טוב. היינו שאינו יורד לעומק הלב, ובעומק הלב הוא חושב שיש לו קצת טוב, ואינו שם לב באיזו אהבה ויראה הוא מתייחס לתורה ומצוות. לכן נקרא שהוא לא רואה את האמת. איזה אמת הוא לא רואה? שהאדם בנוי בתחילה כמרוחק מהשם. ואם הוא נולד מרוחק מהשם, הוא צריך לרצות להתקרב אליו. וזה מה שכתוב, אוהבי השם, סינורה. מיד רשעים יצילם. אם אני שונא את הרע, אני מגלה את הרשע שבתוכי, ואז יש סיכוי שהצעקה להשם תגרום לכך שאני אקבל מהבורא יתברך אל מבחינת צל האמונה, ואז זה נקרא שאני אציל את הרשע שלי. האם הכאבים מצטרפים זה לזה? או מה מצטרף זה לזה כדי להגיע לתפילה מנותנית? הכרת הרע באה על ידי הרגשה. הרגשה זה דבר רגעי. זה שאתמול הייתי לא בסדר, זה לא משנה שום דבר. השאלה מה אני מרגיש עכשיו, ממה שאין לי קרבה לבורא. מה שאני מרגיש עכשיו, זה נקרא הרגשה. אתה שואל אם מצטרף מה שעשיתי אתמול, רק בא במידה שזה פועל עליי עכשיו להרגיש רחוק מהשם. לכן לא צריך הצטרפות, צריך הרגש כמה רע אני מרגיש מהתרחקות שלי מהבורא. זה תלוי, יש לזה סיבות שגורמות לכך שאני ארגיש רע.
זה טוב להרגיש רע שאני רחוק מהבורא. זה טוב שאדם ירגיש שהוא אנוכי. אבל כל זה כמובן צריך, ואומרים לנו, שכשאתה שונא את הרע, תצעק אל השם. מצד אחד אומרים, להיות בקו שמאל חצי שעה ביום, 23.5 שעות, או עוד מה שאתה קצת יושב, תהיה בקו ימין. קו ימין, אף על פי שזה לא מרגיש שאתה בסדר עם עצמך, מרגיש שתסלח לעצמך, תגיד, אני בכל זאת קצת בסדר. זה בסדר להיות קצת אנוכי. אמנם לשמוח בקצת שאתה בכל זאת בדרך, עדיין זה אומרים לך, תרגיש טוב, תרגיש טוב עם מה שאתה עושה, עם איך שאתה פועל. אז מאיפה יבוא פתאום איזו הרגשה של משבר עמוק, מוחלט ושלם, שכמעט אין ממנו תקומה, בשביל שתבוא תפילה. זה מצד אחד. מצד שני, אנחנו מכירים בתהליכים האנושיים שאדם הולך ומתדרדר עד שהוא מגיע בנקודת משבר שהוא כמעט חיים או מוות, שממנה זה או להתאבד או לעשות איזה מהפך בחיים. אבל זה כן מצטרף לאיזו תקופה של חודשים, אולי שנים לפעמים, של התדרדרות עד לנקודת משבר. אז מה פה? צריך אדם ללכת ולהתארדר ולהגיע לאיזשהו ייאוש מוחלט במשך להסתובב שנים בתחושה שלי שלילית שאני רשע גמור עד שיהיה לו תפילה א', להיות בקו ימין בעבודה זה לא סתם להרגיש טוב אלא להרגיש טוב מהקצת מצוות שאני כן עושה, מהקצת התקרבות שיש לי לבורא. הרגשת הרע זה בזמן שאני עושה לעצמי ביקורת בחצי שעה ביום. איך אני ארגיש את הרע כל כך גדול? רק אם הייתה לי שאיפה גדולה מאוד להתקרב לבורא. מה הצורה שאני אגרום לשאיפה הזאת? על ידי כך שאני אפעל כדי להשיג את הדבקות הזאת בבורא. אם אני פועל כל כולי ומחפש את כל האמצעים כדי להגיע לאהבת השם, ואין לי את זה, אז אני סובל מזה יותר. אם אדם לא התייגע למשהו מסוים ואין לו אותו, אז אין לו, אז הוא לא מרגיש כל כך רע. לכן האדם, איך מגביר את האפשרות שלו להרגיש רשע, על ידי היגיעה בלהיות טוב. ואם מידת האמת שלו היא חזקה, אז הוא ירגיש רע. אז הוא לא צריך לחכות שפעם בחיים תהיה לו תפילה טובה. אלא ככל שהוא יותר התייגע בלהשיג את הדבר שהוא רוצה להשיג, דיינו את האמת והדבקות בהשם, הוא ייתן בשביל זה דמים. אז יהיה לו קשה שהוא לא מחובר. אבל אם זה דבר שהוא דרך אגב, כמו כוס קפה, כן ישתה, לא ישתה, אותו דבר בשבילי, אז זה לא יעבוד. למה? כי הוא לא יהיה נצרך.